פרץ and Mark Eliyahu, שלום. And welcome to Culture Buzz. We are sitting here at Bet Avichai because you have been working, practicing very hard, preparing for the Piyut Festival. Trying to translate Piyut, we agreed that one way to describe it will be a musical religious prayer. So, how do you feel about this festival? איך ההרגשה? הרגשה מיוחדת שברוב הפסטיבלים הקודמים עוד לפני הרבה שנים אז היה איזשהו זווית מסוים על מסורת מסוימת בקונצרט ופה ריבוי מסורות, בעצם מסורות פחות ידועות ופתאום מופיעים על הבמה מסורת אתיופית ומסורת קפקזית ומסורת לובית ותוך קונצרט אחד זה מאוד מרגש שזה בעצם מבטא את שבטי ישראל את התרבות הכללית היהודית שהיא רב לבנית ויש פה הרבה דברים אז זה מבטא בעצם זה יוצא על ידי ביטוי כן, מסתרף למה שאבא שלי אומר אם אפשר באנגלית אני אשמח yeah, this festival, it's like something that bringing all these different cultures and different colors that creating the new Israeli culture. and also the combinations that born from it, from this meeting of all these cultures, like you have in Earth, in like in the Israeli chevra society. So you can find like a Polish woman married with Yemenite or Caucasian guy or Persian, big mix of everything. A mixture, or the nice English word for it will be fusion. The fusion. And in Israel, it becomes even confusion. Yeah, no, it's not confusion. It's a joke. It's real, and it's very beautiful to see it and to hear it also in the music that developed here in Israel in this time. Yeah, so you can see in this festival the liturgic side of these elements. The religious part. Yeah. Now, Peretz and Mark, you are well known not only as a father and son, but also as wonderful musicians. Playing instruments that are very unique and composing. If I'm not wrong, one of your symphonies is called Makam? Makam Mahur. So maybe you can tell us a bit about your music. קצת על המוזיקה שלך. המוזיקה מבצעת פה בארץ, המוכרת בארץ מהמוזיקה שלי, זה בעיקר מוזיקה שמתיישבת על מסורת מן המזרח, על סולמות מן המזרח וצורות מוזיקליות שקיימות במסורות שונות של המזרח, ורוב היצירות שלי הן מתיישבות על זה, כאילו, על תיאוריה הזאת. ומצד אחד זה לא דומה בדיוק, קשה להגיד על יצירות שלך בדיוק לבחון אותן, אבל זה לא דומה בעצם למוזיקה פרסית או ערבית או טורקית או קפקזית, זה מין תוצר ישראלי, אני קורא, תוצר הלחנה ישראלית, כן, שמשתף בתוכו גם מערב באיזשהו צד, כיוון שיש השכלה מערבית גבוהה של המוזיקה המערבית. מוזיקה קלאסית, מה שאנחנו קוראים. מוזיקה קלאסית מערבית, וחיברתי לפני כן, לפני התקופה המזרחית, כאילו הנוכחית, גם יצירות מערביות הרבה.
בסופו של דבר זה השתלב הכל ונהיה מין שפה אחת שבעצם תוצר של ארץ ישראל וחברה שאני נמצא בה. אני בטוח אם הייתי נשאר בקפקז, הייתי מחבר אולי מוזיקה קצת אחרת. מעניין. כן, זה, וגם זה נובע מהנופים, אני לא רואה טבע, והרבה יצירות זה בעצם נופי מדבר יהודה, ארץ ישראל, שמקומות שאני מתאר והם הלכים שם. ומרק, נכון שלו בן שלי, אבל במוזיקה הוא שותף, שותף מלא ושותף עיקרי. ביצירות שלי, בעצם כל היצירות שחיברתי, מרק ביצע אותן. מרק הוא סולן? אז גם סולן וגם כן מבצע בתזמורת, עוד מאנסמבל. אז בעצם הכי טוב מכיר יצירות שלי זה בעצם מרק. מדהים. כן, זה ככה יצא בעצם, לא שביקשתי ממנו מתוך פעילות עבודה, כבר לא אבא ובן, אלא כשני אומנים. אוקיי, this was truly impressive. We'll give Mark the last word. Mark, what would you like to say about your father's music, your music? זה מוזיקה שהיא חלק מהפסקול בעצם של החיים שלי. הרבה מהצמיחה שלי גם מוזיקלית ומה שליווה אותי לאורך חיים זה באמת המוזיקה של אבא שלי. והמוזיקה שאני יוצר היא מאוד מושפעת מהמוזיקה שלו. אני לא יכול להגדיר אותה, להגדיר אותה לאיזושהי מסורת מסוימת, את מוזיקה חופשית. ואם לשייך אותה לאיזושהי מסורת, אז כמובן זה למסורת הישראלית החדשה. זה רחוק מאוד מכל דבר מסורתי או אחר שלמדתי בחיים שלי. ופשוט מוזיקה שמבטאת את התפילות, את הכמיהות, את הגעגועים, את כל הרגשות של בן אדם אחר. מרק ופרץ אליהו, אני מודה לכם, מאחל לכם את כל ההצלחה שבעולם. ותמשיכו לפנק אותנו עם המוזיקה הנפלאה שלכם. שלום, שלום.